איגרת יוחנן הראשונה, איגרת יוחנן הראשונה, א' את אשר היה מראשית, את אשר שמענו, את אשר ראינו בעינינו, אשר הבטנו בו וידינו מששו אותו על אודות דבר החיים, והחיים נגלו ואנחנו ראינו. והרינו מעידים ומודיעים לכם את חיי העולמים אשר היו אצל האב ונגלו לנו. את אשר ראינו ושמענו מודיעים אנו גם לכם. למען תתחברו עמנו גם אתם. ואכן התחברותנו היא עם האב ועם בנו ישוע המשיח. זאת אנחנו כותבים למען תהיה שמחתנו שלמה. וזה דבר הבשורה אשר שמענו ממנו, ואנחנו משמיעים לכם. שהאלוהים אור הוא, וכל חושך אין בו. אם נאמר שהתחברות לנו איתו, ונתהלך בחושך, דוברי שקר אנחנו, ואיננו מקיימים את האמת. אבל אם נתהלך באור, כמו שהוא באור, כי אז התחברנו זה עם זה. ודם ישוע המשיח בנו מטהר אותנו מכל חטא. אם נאמר שאין בנו חטא, מתאים אנו את עצמנו, והאמת איננה בנו. אם נתוודה על חטאינו, נאמן הוא וצדיק לסלוח לנו על חטאינו, ולטהר אותנו מכל עוולה. אם נאמר שלא חטאנו, לחוזב שמנו אותו, ודברו אינו בנו. איגרת יוחנן הראשונה, ב. ילדיי, כותב אני לכם את הדברים האלה למען לא תחטאו. ואם יחטא איש, יש לנו מליץ לפני האב, ישוע המשיח הצדיק. והוא כפרה על חטאינו, ולא על חטאינו בלבד, אלא גם על חטאי כל העולם. ובזה נדע שהכרנו אותו. אם נשמור את מצוותיו. האומר, אני מכיר אותו, ואינו שומר את מצוותיו, דובר שקר הוא, והאמת איננה בו. אך השומר את דברו, באותו האיש נשלמה באמת אהבת אלוהים. בזה נדע כי בו אנחנו. האומר, שהוא עומד בישוע, כדרך שהתהלך ישוע, כן גם עליו להתהלך. אהובי, לא מצווה חדשה, כותב אני לכם, כי אם מצווה ישנה, אשר הייתה לכם מראשית. המצווה הישנה היא הדבר אשר שמעתם. ובכל זאת מצווה חדשה, כותב אני לכם, דבר שנכון גם בו וגם בכם, שהרי החושך עובר, והאור האמיתי, כבר זורח. האומר כי באור הוא, ואם זאת שונא את אחיו, עודנו בחושך. האוהב את אחיו עומד באור, ומכשול אין בו. אבל השונא את אחיו, בחושך הוא. בחושך הוא מתהלך, ואינו יודע לאן הוא הולך, כי החושך עיוור את עיניו. כותב אני לכם, ילדיי, מפני שנסלחו לכם חטאיכם בעבור שמו. כותב אני לכם אבות, מפני שהכרתם אותו אשר הוא מראשית. כותב אני לכם בחורים, מפני שניצחתם את הרע. כתבתי לכם, ילדים, מפני שהכרתם את האב. כתבתי לכם, אבות, מפני שהכרתם אותו אשר הוא מראשית. כתבתי לכם, בחורים, מפני שאתם חזקים, ודבר אלוהים קיים בקרבכם, וניצחתם את הרע. אל תאהבו את העולם, אף לא את מה שבעולם. איש אם יאהב את העולם, אין בו אהבת האב. כי כל אשר בעולם, תאוות בשרים, תאוות העיניים וגאוות הנכסים, לא מן האב הוא, כי אם מן העולם. והעולם עובר עם תאוותיו, אך העושה את רצון אלוהים עומד לעד. ילדיי, זאת השעה האחרונה. וכמו ששמעתם כי יבוא צורר המשיח, גם עכשיו קמו צוררי משיח רבים. מכאן יודעים אנו שזוהי השעה האחרונה. הללו מקרבנו יצאו, אבל לא משלנו היו. כי אילו היו משלנו, היו נשארים איתנו. אך הם יצאו למען ייוודע שכולם אינם משלנו. ואתם, יש לכם המשיכה מאת הקדוש, וכולכם יודעים. כתבתי עליכם לא מפני שאינכם יודעים את האמת, אלא מפני שאתם יודעים אותה, ויודעים שכל שקר איננו מן האמת. מי הוא דובר שקר? בלתי עם הכופר בכך שישוע הוא המשיח. זהו צורר המשיח, הכופר באב ובבן. כל הכופר בבן, גם האב אין לו. המודה בבן, יש לו גם האב. אתם, מה ששמעתם מראשית, יישאר נא בקרבכם. אם יישאר בקרבכם מה ששמעתם מראשית, אזי גם אתם תישארו בבן ובאב. וזוהי ההבטחה שהוא הבטיח לנו, חיי עולם. את הדברים האלה כתבתי לכם על אודות המתאים אתכם, והמשיכה שאתם קיבלתם מאיתו נשארת בקרבכם, ואינכם צריכים למישהו שילמד אתכם, אלא כמו שמשיכתו מלמדת אתכם על אודות הכל, והיא אמת ואיננה כזב, לפי מה שלימדה אתכם, עמדו בו. ועתה, ילדיי, עמדו בו, כדי שיהיה לנו עוז כאשר יתגלה ולא נאבוש מפניו בבואו. אם יודעים אתם שהוא צדיק, יודעים אתם שגם כל עושה צדקה נולד ממנו. איגרת יוחנן הראשונה, ג. ראו איזו אהבה נתן לנו האב, להיקרא ילדי אלוהים. ואכן, כך אנחנו. משום כך העולם אינו מכיר אותנו, משום שלא הכיר אותו. אהובי, עכשיו ילדי אלוהים אנחנו, ועוד לא נגלה מה נהיה. יודעים אנו שבהגלותו נהיה כמוהו, כי נראהו כמו שהוא. וכל מי שנסמך עליו בתקווה הזאת, מטהר את עצמו, כפי שטהור האחד ההוא. כל מי שחוטא גם עובר על התורה. החטא הוא אברה על התורה. אתם יודעים שהוא נגלה כדי לשאת את חטאינו, ובו אין חטא. כל העומד בו לא יחטא. כל החוטא לא ראה הוא, אף לא ידעו. ילדיי אל יטעה אתכם איש. העושה צדקה צדיק, כשם שההוא צדיק. העושה חטא מן השטן הוא, כי השטן חוטא מראשית. לזאת נגלה בין האלוהים להפר את פעולות השטן. כל הנולד מאלוהים איננו חוטא, כי זרעו נשאר בו, ואין הוא יכול לחטוא, כי מאלוהים נולד. בזה יוודאו ילדי האלוהים וילדי השטן. כל מי שאינו עושה צדקה, איננו מאלוהים. וכן מי שאינו אוהב את אחיו. הן זהו דבר הבשורה אשר שמעתם מראשית, שנאהב איש את רעהו. לא כקין אשר היה מן הרע והרג את אחיו. ומדוע הרגו? מפני שמעשיו היו רעים, אך מעשי אחיו, מעשי צדק. אחי, אל תתמהו אם העולם שונא אתכם. אנחנו יודעים כי עברנו מן המוות אל החיים, שכן אוהבים אנחנו את אחינו. איש אשר אינו אוהב, נשאר במוות. כל השונא את אחיו, רוצח הוא. ויודעים אתם שכל רוצח, אין חיי עולם מתקיימים בו. בזאת הכרנו מהי אהבה, בעובדה שהוא מסר את נפשו בעדינו. גם אנחנו חייבים למסור את נפשנו בעד אחינו. מי שיש לו נכסי העולם, והוא רואה את אחיו במחסור ומונע את רחמיו ממנו, איך תעמוד בו אהבת אלוהים? ילדיי, אל נא נאהב במילים ובדיבור. כי אם בפועל ובאמת. בזה נדע כי מן האמת אנחנו, ונשקיט את לבבינו לפניו, שכן אם ליבנו ירשיע אותנו, האלוהים גדול מליבנו, והוא יודע הכל. אהובי, אם ליבנו אינו מרשיע אותנו, עוז לנו לפני אלוהים. וכל אשר נבקש, נקבל ממנו. מפני ששומרים אנו את מצוותיו ועושים את הטוב בעיניו. זאת מצוותו להאמין בשם בנו ישוע המשיח ולאהוב זה את זה כפי שציוונו. השומר את מצוות אלוהים שוכן באלוהים ואלוהים בו. ובזאת נדע שהוא שוכן בנו, ברוח אשר נתן לנו. איגרת יוחנן הראשונה ד. אהובי, אל תאמינו לכל רוח. כי אם בחנו את הרוחות, אם מאלוהים הן. כי נביאי שקר רבים יצאו לעולם. בזה תכירו את רוח אלוהים. כל רוח המודה כי ישוע המשיח בא בלבוש בשר, מאלוהים היא. וכל רוח אשר איננה מודה בישוע, לא מאלוהים היא. זוהי רוח צורר המשיח, אשר שמעתם כי תבוא, וכבר כעת היא בעולם. אתם, ילדיי, מאלוהים אתם, וניצחתם אותם, שכן הוא אשר בכם גדול מזה אשר בעולם. הם מן העולם, לכן הם מדברים דברים הנובעים מן העולם, והעולם שומע להם. אנחנו מאלוהים. היודע את אלוהים, שומע לנו. מי שאינו מאלוהים, איננו שומע לנו. מתוך כך מכירים אנו את רוח האמת ואת רוח התואה. אהובי, נאהב נאיש את רעהו. כי האהבה מאלוהים היא. וכל מי שאוהב, נולד מאלוהים, ויודע את אלוהים. מי שאינו אוהב, אינו יודע את אלוהים. שכן האלוהים הוא אהבה. בזאת נגלתה אהבת האלוהים בנו, בעובדה שאלוהים שלח את בנו יחידו לעולם, למען נחיה בזכותו. בזאת היא האהבה. לא שאנחנו אהבנו את אלוהים, אלא שהוא אהב אותנו, ושלח את בנו להיות כפרה על חטאינו. אהוביי אם ככה אהב אותנו האלוהים, גם אנחנו חייבים לאהוב איש את רעהו. את האלוהים לא ראה איש מעולם. אם אנחנו אוהבים זה את זה, האלוהים שוכן בקרבנו, ואהבתו נשלמה בנו. בזאת יודעים אנו שעומדים אנו בו והוא בנו, כי נתן לנו מרוחו. ואנחנו התבוננו. והרינו מעידים כי האב שלח את הבן, מושיע העולם. כל המודה כי ישוע הוא בן האלוהים, אלוהים שוכן בו, והוא באלוהים. ואנחנו הכרנו את האהבה שאלוהים מקיים בנו, והאמנו בה. האלוהים הוא אהבה. העומד באהבה עומד באלוהים, ואלוהים עומד בו. בזה נשלמה האהבה אצלנו באופן שיהיה לנו ביטחון ביום הדין. שכן כדרך שהאחד ההוא, כן גם אנחנו בעולם הזה. אין פחד באהבה. אדרבה, האהבה השלמה מגרשת את הפחד. הן הפחד כרוך בעונש, והמפחד איננו שלם באהבה. אנחנו אוהבים מפני שהוא אהב אותנו תחילה. איש אם יאמר, אוהב אני את אלוהים, והוא שונא את אחיו, שקרן הוא. כי מי שאיננו אוהב את אחיו, אשר הוא רואה אותו, לא יוכל לאהוב את האלוהים, אשר הוא איננו רואה אותו. מצווה זאת קיבלנו ממנו, שהאוהב את אלוהים, יאהב גם את אחיו. איגרת יוחנן הראשונה, ה. Hey, כל המאמין כי ישוע הוא המשיח, נולד מאלוהים. וכל האוהב את המוליד, אוהב גם את מי שנולד ממנו. בזאת נדע כי אוהבים אנו את ילדי אלוהים. בהיותנו אוהבים את אלוהים, ומקיימים את מצוותיו. הן זאת היא אהבת אלוהים, שנשמור את מצוותיו. ומצוותיו אינן קשות, שכן כל הנולד מאת אלוהים מנצח את העולם. וזהו הניצחון המנצח את העולם. אמונתנו. מי המנצח את העולם? בלתי עם המאמין כי ישוע הוא בן האלוהים. זהו אשר בא במים ובדם. ישוע המשיח. לא במים בלבד, כי אם במים ובדם. והרוח היא המעידה, שהרי הרוח היא האמת. הן שלושה הם המעידים, הרוח והמים והדם, ושלושתם לשם האחד הם. אם מקבלים אנו עדות בני אדם, עדות אלוהים גדולה ממנה, שכן זאת עדות אלוהים אשר הוא העיד על בנו. המאמין בבן האלוהים, העדות נמצאת בקרבו. מי שאינו מאמין לאלוהים, שם אותו לכוזב, מפני שלא האמין בעדות אשר העיד אלוהים על בנו. וזאת היא העדות. אלוהים נתן לנו חיי עולם, והחיים האלה בבנו הם. מי שיש לו הבן, יש לו החיים, מי שאין לו הבן, אין לו החיים. זאת כתבתי עליכם, המאמינים בשם בן האלוהים, למען תדעו שיש לכם חיי עולם. וביטחוננו בו, שאם נבקש דבר כרצונו, ישמע אותנו. ואם יודעים אנו שהוא שומע אותנו בכל אשר נבקש, יודעים אנו כי המשאלות שביקשנו ממנו ניתנות לנו. איש אם יראה את אחיו חוטא חטא שאיננו חטא מוות, יתפלל, ואלוהים ייתן לו חיים. לאלה שלא חטאו חטא מוות. יש חטא מוות, על זה אינני אומר שיתפלל. כל עוולה חטא היא, אך יש חטא שאינו חטא מוות. <אז> יודעים אנו כי כל מי שנולד מאלוהים איננו חוטא. הוא אשר נולד מאלוהים שומר אותו, והרע אינו נוגע בו. יודעים אנו כי מאלוהים אנחנו, וכי העולם כולו שרוי ברע. ויודעים אנו שבן האלוהים בא ונתן לנו בינה לדעת את האמיתי. ואנחנו באמיתי, בבנו, ישוע המשיח, הוא האל האמיתי וחיי עולם. ילדיי, הישמרו לכם מן האלילים.